אני עולה, אני עולה. אני כבר לאור, אני על האור. אני מולך, אתה על הג'יפ, לא? שמעתי! כן, נה, איפה אתה? איפה אתה? אה, אה, מה זה עושה? יום ריפרטול אמרנו, לא? אבל גם לי יש את זה! גם לך יש לי טיבור. אתה מדי! כמי! אתה מדי! איזה? אני אתפוך אותך! אני אתפוך אותך! לא! אני אתפוך! אתה מדי! רגע, מה לזה קרב גיבור? בכיף, יאללה. אבל אתה רוצה, אתה רוצה. לא, אני יאללה, רגע. רגע! אוקיי. איזה מגניב! אה, שיט, אני תקוע! לא! במלם! I can't you money. למה זה לא נהרג? מה זה? זה היי דימות. זה אופי. אתה מדהים! יש! מעניין אם אני יכול לתקן את עצמי. אה, אני לא יכול לתקן את עצמי, אני הורג את עצמי, קוסמו. את חופשי, יאללה בוא בוא למשהו נורמלי. אז מצלמים? ביץ' This is it. Wally. No. We've taken objective Delta. Super.
באמת. היי כולם, מקווה שנהנתם. מצטער על כל הזמן הרב שלא העליתי סרטון, פשוט אני עובד ובגרויות והכל ביחד, לא יצא לי כל כך זמן להוציא סרטון, אבל עכשיו חופשת פסח ואני מתכוון להוציא הרבה סרטונים. מקווה שנהנתם מהסרטון האחרון, ושוב, אם אתם רוצים להצטרף אליי לצוות, אתם מוזמנים בשמחה. תוסיפו אותי באוריג'ין, תוסיפו אותי בסקייפ, וניפגש בסרטון הבא.